אוקיי, מקליט, אפיון ביטוי גנים באמצעות גן מדווח GFP. רשמתם? Of course. אנחנו יכולים לראות מתי גן בא לידי ביטוי על ידי שימוש בחלבון GFP. עשינו את זה שנה שעברה, לא? עשינו את זה בסוף. שון. כן. אתה היית עם... עשית המון רעש, אני לא יודע מה זה. כן. מאיפה עשיתי רעש? מטוס. טלוויזיה מאחוריך, שומעים את החזקה. אנחנו עשינו אפיון ביטוי, אנחנו עשינו את זה בסוף השנה כבר, אפיון ביטוי גנים באמצעות גן מדווח GFP, ואחרי זה אנחנו עוברים ל-PCR ולקריספר, וכל זה עוד לא למדתם. אז בואו רק נחזור על מה שהיה בסוף השנה, על גנים מדווחים. עכשיו, החלבון GFP, Green Fluorescent Protein, הוא חלבון שהמקור שלו הוא ממדוזות. ייי. במדוזות, החלבון הזה, יש לו צורה של חבית, הוא עשוי בעיקר ממשטחי בטא, שיוצרים צורה של חבית, ויש לו 238 חומצות אמינו, והחומצות האמינו בעמדה 66, 67 ו-65 הם חומצות אמינו קריטיות, כי הן יוצרות את המרכז שגורם לחלבון הזה לזהור. השילוב שלהם, אחת אחרי השנייה, נקרא כרומופור, והוא גורם לחלבון הזה לקבל, לזהור באור ירוק. אם הוא זוהר באור ירוק הזה GFP, מוטציות בעמדות 65, 67 ו-66, מוטציות בעמדות האלה יכולות לגרום לחלבון לזהור באור אחר, ואז הוא יכול להיות BFP, Blue Fluorescent Protein, GFP זה במצב הטבעי שלו Green Fluorescent Protein, יכול להיות גם YFP ו-RFP, Yellow, ורד. אוקיי? אז המדוזה הזאת מייצרת את החלבון הזה שזוהר באור ירוק. ואיך אנחנו הולכים להשתמש בחלבון הזה? אז יש לנו קודם כל את השיטה שבה התחילו להשתמש בחלבון, וזה היה כדי לאתר אזורי בקרה של גנים אחרים. לדוגמה, נניח שיש לנו אזור שחשוד כפרומוטור. האזור מכאן, מ-E-Cori 1 עד E-Cori 1, חשוד כפרומוטור, ואני לא יודע איזה מהאזורים האלה משמש כפרומוטור, איזה מהם הוא חיוני להיות פרומוטור. אז רק לשם הדוגמה כאן, לוקחים את האזור הזה שחשוד כפרומוטור, הוא בכלל חשוד לפרומוטור בשביל גן אחר, אוקיי? הוא חשוב כגן אחר שאמור להפעיל משהו אחר. נחתוך את האזור בקרה הזה לשלושה חלקים, עם E-Cori, BAMI ו-E-Cori, ונשתמש בפלסמיד שיש בו כבר את הגן GFP, גן מדווח. הגן הזה יקודד לחלבון GFP, אבל אין לו פרומוטור משלו. ולפני הגן המדווח, אנחנו מכניסים פעם אחת את מקטע אחד, אוקיי? אז יש לנו כאן מקטע אחד שחשוד כפרומוטור, עם הגן GFP אחריו, פעם אחת את מקטע 2, ופעם אחרת את מקטע 3. וכדי לדעת איזה מהאזורים האלה הוא באמת פרומוטור, אנחנו מעבירים את הפלסמידים האלה לתוך תאים, לתוך תרבית תאים, ומקרינים את התאים האלה
אור כחול, החלבון GFP, כשהוא מקבל אור כחול, הוא מחזיר אור ירוק. אוקיי? אז מקרינים אותו ב-UV, והתאים האלה מחזירים אור ירוק, כי הם מייצרים את החלבון GFP. זאת אומרת, איזה מהמקטעים, 1, 2 או 3, שימש כפרומוטו? 1. נכון מאוד. מקטע 1 הוא כנראה הפרומוטור של הגן, ולא משנה איזה גן באחריו. אבל הוא היה פרומוטור, ויצרנו כאן מעין היבריד מוזר של פרומוטור של גן אחר, אבל במקום שיתועתק הגן האחר, מתועתק הגן של GFP. ואז אני יכול לאתר, כן? מי מהחלקים האלה שימש כפרומוטור. אז בואו נרשום. החלבון, GFP, בואו תדליקו מצלמות כדי שאני גם אראה, וזה שאני אראה אתכם רושמים, אז אני פחות או יותר אדע עם הקצב נכון. אז תדליקו מצלמות, אל תיתנו לי להיות לבד. כן, לא כולם ביחד להדליק מצלמות. שון, אל תעשה כאילו אתה רושם, אני יודע שאתה לא רושם מכיתה י'. אוקיי. בסוף הוא כן רושם, פרקסות את הסתום גרם לו להרגיש רע. טוב, אז החלבון GFP הוא חלבון שמקורו ממדוזות, חלבון זה בעל צורה של חבית ועשוי מהרבה משטחי בטא. עשוי מהרבה משטחי בטא. ועשוי מהרבה משטחי בטא. בתוך החלבון נמצאות שלוש חומצות אמינו בעמדה 65 פסיק, 66, 67, והם משמשות כחרומופור, כשהן מקבלות אור כחול, הן מגיבות בזהירה ירוקה. נעתיק לכם תמונה של החלבון הזה. הגן GFP משמש בתחומי מחקר רבים כגן מדווח. לדוגמה, אם חוקרים איזה אזור משמש כפרומוטור של גן מסוים, ניתן להשתמש בגן GFP המצוי בפלסמיד, חסר פרומוטור, חסר פרומוטור,
בשיטה הבאה. אחד. חותכים את האזור החשוד כאזור בקרה למספר חלקים בעזרת אנזימי רסטריקציה. שתיים. משתמשים בפלסמיד שיש בו גן GFP חסר פרומוטור. שתיים, תצעיף אחד. לאזור שלפני GFP מחדירים את האזורים החשודים כפרומוטור. בואו נראה אם אנחנו צריכים להעתיק את התמונה מפה. אוקיי, בואו נעתיק את התמונה מכאן. כולם מבינים את התמונה הזאת? אנשים מבינים את התמונה? מה אתה אומר, אור? או יקיר, זה היה יקיר. הייתי אני. לא, אתה אמרת כן, אני שמעתי, אבל היה עוד מישהו ששאל שאלה. זה לא הייתי אני, לא דיברתי. אוקיי. אתה מדמיין דברים. כן, זה הכדורים החדשים. לפחות אני אף פעם לא לבד. נכון. אז הנה, לקחנו את הפלסמיד, יש בו את הגן GFP, אבל אין בו פרומוטור, ואני כל פעם, פעם אחת לוקח את מקטע אחד, שם לפני הגן GFP. פעם אחת לוקח את מקטע 2, שם לפני הגן GFP. פעם אחת לוקח את מקטע 3, שם לפני הגן GFP. בסדר? עכשיו, כל אחד מהם יכול להיות אזור בקרה, אני לא יודע מי הוא באמת פרומוטור. אוקיי? עכשיו, סעיף 3. מעבירים את הפלסמידים לתרבית תאים אוקריוטים. אוקריוטים. מעבירים את הפלסמידים לתרבית תאים אוקריוטים. התאים שייצרו את החלבון GFP ידלקו באור ירוק, וזה אומר שהמקטע ששיבטנו לפניהם היה פרומוטור. ונעתיק את התמונה השנייה. הנה, תמונת ההמשך. רגע רקפת, אני כבר משחבר אותך, חכי שנייה. זה עוד פעם חברים? לא, זו רקפת. אתה יודע מי זאת רקפת? הכלבה. אוקיי. כי בתור זה הכלב, אז... לא, זאת כלבה, אני לא... אין לי כלבים זכרים. אין לי כוח להסתובב... כלב זכר זה להסתובב המון עד שהוא עושה את כל הפיפי וזה. כלבה אתה... יוצאת פעם אחת, עושה את הכל. זה הכל מתוך עצלנות. אוקיי. יפה מאוד. רגע שנייה, אני... זה יכול לעלות למעל? אני אשחרר את רקפת, היא כאן דופקת על הדלת. לכי. אוקיי. יפה. שנייה, אני יוצאים מהזה שלא יוצאים פה.
אוקיי. בסדר. אז התאים שיצרו את החלבון GFP דלקו באור ירוק, וזה אומר שהמקטע ששיבטנו לפניהם היה פרומוטור. עד כאן הכל ברור? כן? בסדר. בואו נעשה עוד שימוש בגן GFP. בואו נעשה, בואו נראה, היה לי כאן שאלה שאני יצרתי אותה, את זה אני אדלג. אוקיי, זו שאלה שהמצאנו שנה שעברה עם תלמידה שעדיין לומדת אצלנו, קוראים לה פיולה, אבל אנחנו נקרא לה פיולצ'קה, כי אבא שלה קורא לה ככה, ומאז זה נדבק. אז, פיולצ'קה עובדת במחלקה למיקרוביולוגיה באוניברסיטת תל אביב, במעבדה החוקרת מצבי עקה והשפעתם על ביטוי גנים בחיידקים. היא חוקרת השפעת עקת רעב על ביטוי גנים בחיידק בצילוס. בסדר? עקת רעב. פיולצ'קה חושדת שגן מסוים מתבטא כאשר החיידק נמצא בעקת רעב לפחממות. היא קראה לגן זה Hunger One. והספיקה רק לרצף את הפרומוטור של הגן. זאת אומרת, יודעת איך נראה הפרומוטור. עליה להוכיח שגן זה בא לידי ביטוי כאשר החיידקים נמצאים בעקת רעב. לרשותה פלסמידים המכילים גן ל-GFP, ללא פרומוטור, עמידות לאמפיצילין, אתרי רסטריקציה במעלה הגן ל-GFP ואורי. כיצד תוכל להוכיח שהגן הנגר מתבטא בחיידקים בעקת רעב? אז היא לא מחפשת את הפרומוטור, כי היא כבר יודעת איך נראה הפרומוטור. היא רוצה להוכיח שכשהם רעבים, הם מבטאים את הגן GFP. סליחה, הם מבטאים את Hunger One. כשהם רעבים, הם מבטאים גן שנקרא Hunger One. זה גן שעוזר להם להתמודד עם הרעב. עכשיו, היא גם יכולה לבדוק לאיזה רעב, רעב לפחממות, רעב לחלבונים, רעב לשומנים, היא גם יכולה לבדוק אפילו לאיזה רעב, באיזה רעב הגן מתבטא. אז בואו ניקח ונצייר, כי אני אוהב לצייר את הדברים. ניקח עכשיו איזשהו עמוד ריק. ויש לה, יש לה, כך שייפ, אוקיי, יש לה, זה דק מדי נראה לי, אתם רואים את הפס הזה? כן. יש לה את הגן, אוקיי, היא יודעת, שהפרומוטור של הגן נמצא כאן, בסדר? זה הפרומוטור של הגן. זה גן שמתבטא כשהם רעבים. נקרא לו HNGR1, בסדר? זה גן שמתבטא כשהם רעבים. הוא יוצר חלבון שעוזר להם איכשהו להתמודד עם עקת הרעב שלהם. עכשיו היא צריכה להוכיח שבאמת זה גן שמתבטא כשהם רעבים, וגם באיזה רעב, האם זה רעב לפחממות, לחלבונים או לשומנים. מה היא יכולה לעשות? היא חושדת שגן מסוים מתבטא כשהחיידק נמצא בעקת רעב לפחממות, היא קרא לגן זה Hunger One, והספיקה רק לרצף את הפרומוטור של הגן. עליה להוכיח שגן זה בא לידי ביטוי כאשר החיידקים נמצאים בעקת רעב. אוקיי? ואני גם רוצה שהיא תבדוק לאיזה רעב. רעב לפחממות, רעב לחלבונים או רעב לשומנים, מתי הגן הזה מתבטא, מתי נוצר החלבון Hunger One. אז קודם היא צריכה לחתוך את האזור שחשוד, שחשוד לאותו... הוא לא חשוד, היא יודעת איך נראה הפרומוטו. זה לא כמו שהיה לנו קודם. היא יודעת שזה הפרומוטו. היא יודעת שזה הפרומוטור, היא לא חושדת
היא יודעת בדיוק איך נראה הפרומוטור. אז היא מחדירה אותו לתוך פלסמיד. אוקיי, בואי נוודא משהו. כשהחיידק רעב, כן. זה הופך ל-mRNA, נכון? ה-mRNA גורם ליצירת חלבון, HNGR1, והחלבון הזה עוזר לרעב. זה מה שאנחנו יודעים. נכון. בסדר? ועכשיו אנחנו רוצים לדעת למתי, כשהוא רעב לחלבונים, כשהוא רעב לשומן, או כשהוא רעב לסוכר. יש לנו, יש לנו שניונת, יש לנו פלסמיד, אוקיי, לא כזה פלסמיד רציתי, יש לנו פלסמיד, אוקיי, בתוך הפלסמיד, בתוך הפלסמיד, מה קורה פה? אוקיי, בתוך הפלסמיד יש גן GFP, הנה הגן GFP, אין לו פרומוטור משלו, יש בתוך הפלסמיד אורי, ויש בתוך הפלסמיד עמידות לאנטיביוטיקה אמפיצילין. איך היא תבדוק מתי הגן הזה פועל? בחלבונים, ברב לחלבונים, בשומנים או בסוכרים? כן, גליה, מה הרעיון? מכניסים את הגן? את כל הגן. את כל הגן? את כל הגן נכניס לתוך הפלסמיד. כן. אוקיי. הנה, לקחתי את כל הגן, כל הגן, והכנסתי את כל הגן לתוך הפלסמיד. בבקשה, כל הגן נמצא פה בפנים. כן. אוקיי. אחר כך מעבירים את הפלסמיד לתרבית, מעבירים את הפלסמיד לחיידק אוקריוטי. אוקיי. הוא השתכפל שם כי יש לו את האורי והכל. נכון. מעבירים את החיידק לתרביתאים, לא את החיידק, את האוקריוטי לתרביתאים. לא משנה, את יכולה, גם החיידק יכול לייצר GFP, בסדר, לצורך העניין. ואז שמים את, את הקבוצות האלה לשלוש תרביות תאים, שאחד מהם במצב של עקה לחלבונים, אחד לשומן ואחד לסוכר. יופי, עכשיו אני אגיד לך מה יקרה. מה שיקרה זה שנגיד שהחיידק רוצה לייצר את הנגר 1, נכון? הפרומוטור ידלק, הוא ייצר את החלבון הנגר 1, כאן הוא יסיים את החלבון, ואת לא תראי כלום. איפה זה כאן? בסוף הגן, בסוף הגן, מה נמצא? כן. קודון סטופ. כן, סטופ. טרמינטור, לא קודון סטופ. טרמינטור, נכון. זאת אומרת, הוא ייצר את החלבון, ואף אחד מחיידקים לא ידלק באור ירוק. את יודעת למה? צריך לחתוך את הגן, רק את הגן. נכון. אני okay. צריך yeah. אני צריך להשתמש בפלסמיד, כן, אבל אני לא הולך להכניס את כל זה פנימה, אלא אני אקח רק את הפרומוטור ואכניס רק את הפרומוטור פנימה. את רואה? כן, אבל למה? לא הבנתי. יפה. ושהוא יעשה את GFP, רק הפרומוטור ייכנס לחלק הקדמי, אוקיי? עכשיו, מבחינת החיידק, נגיד שהוא נמצא ברעב לחלבונים, כן? והוא צריך להפעיל את הגן הנגר 1, נכון? מאיפה מפעילים את הגן? מי מפעיל את הגן? איזה חלק מפעיל את הגן? הפרומוטור. הפרומוטור, נכון? מבחינת החיידק, אם הוא כרגע צריך להפעיל את הגן הנגר 1, הוא מפעיל את הפרומוטור, אבל במקום שהגן יתועתק, מי מתועתק? ה-GFP. אוקיי? כן. בסדר? במקום ש...
הפרומוטור פועל כי החיידק רעב. אז במקום שהגן הנגר 1 יעבור תיאטוק, הגן GFP עובר תיאטוק, והחיידק נדלק באור ירוק. בסדר? כן, הבנתי. יצרנו כאן גן לא טבעי. יצרנו משהו לא טבעי. כי הרי מי שמפעיל, מי שמגיב לתנאי הסביבה זה הפרומוטורים. אוקיי? מתחילים להפעיל גן בפרומוטורים. מבחינת החיידק, הוא לא יודע אחרי שהוא הפעיל את הפרומוטור מה קורה הלאה. אז לכן אנחנו יוצרים כאן מעין היבריד מוזר. פרומוטור לרעב, הגן הוא ל-GFP. ואז, כמו שאמרת, מעבירים את הפלסמיד הזה לחיידקים, שמים אותם פעם ברעב לחלבונים, פעם ברעב לשומנים, פעם ברעב לסוכרים, ורואים מתי הוא נדלק. אוקיי? רואים מתי הוא נדלק. ואז גם את יכולה לבדוק בשימוש הזה בפרומוטורים, את יכולה גם לבדוק מה משפיע על הפרומוטור הזה. בואי נגיד שאני רוצה עכשיו לבדוק מתי תאי הלבלב שלך מייצרים אינסולין. אוקיי? האם הם מייצרים אינסולין כשאני מכניס סוכר לדם? האם הם מייצרים אינסולין כשאני מכניס לקטוז לדם? או שהם מייצרים אינסולין כשיש אמילן בדם? אוקיי? עכשיו זה כבר לא יהיה גן הנגר 1, זה יהיה גן לאינסולין. אוקיי? אם אני אקח את הפרומוטור של הגן לאינסולין, ויכניס אותו לפני הגן ל-GFP, כאשר התא יקבל סוכר, הסוכר הזה אמור לגרום להפעלת הפרומוטור, נכון? כן. ואז התא היה צריך לייצר אינסולין, אבל אינסולין לא רואים אותו. אין לו צבע, נכון? כן. במקרה הזה, במקום שהסוכר יפעיל את הפרומוטור, אבל התא לא ייצר אינסולין, אלא התא ייצר GFP. ואז אני יכול לבדוק על תאים כאלה סוכר. אם הם נדלקים, הפרומוטור הזה דולק. אם הם לא נדלקים, הפרומוטור לא דולק. לדוגמה, המילן לא יפעיל את הפרומוטור הזה, והתאים לא ידלקו. גם לקטוז. אולי, אני לא יודע בדיוק, כן? כולם זה סוכרים. אבל זה דו סוכר וזה רב סוכר, אוקיי? יכול להיות שהפרומוטור הזה נדלק רק בנוכחות חד סוכר. הבנו? כן. אוקיי? אוקיי. אז בואו נרשום את זה. בואו נרשום את זה. אני אמחק את פיולצ'קה כי אולי תיעלב, אז נכתוב כאן סטודנטית. עובדת במחלקה, ושוב סטודנטית, חושדת. בסדר. אז בואו נרשום את השאלה הזאת, ונוסיף גם לשאלה הזאת, עליה גם להוכיח באיזה עקה חלבון פסיק שומן פסיק סוכר פועל, מתבטא, יותר נכון, מתבטא הגן GFP. סליחה, הגן הנגר 1. אוקיי, אז בואו נרשום, נעתיק את השאלה הזאת, נענה עליה, ואז אני אשחרר אתכם. אני מקריא לכם. סטודנטית עובדת במחלקה למיקרוביולוגיה באוניברסיטה. אני אקריא לכם את זה בקיצור. סטודנטית עובדת במחלקה למיקרוביולוגיה באוניברסיטה. אל תעתיקו את הכל, אני אקריא לכם את זה לאט בקיצור. היא חוקרת השפעת
הקט רעב, על ביטוי הגן HNGR1. היא חוקרת השפעת רעב על ביטוי הגן HNGR1. זהו גן שמתבטא זהו גן שמתבטא כאשר החיידק נמצא במצב רעב. עליה להוכיח באיזה סוג עקה, עליה להוכיח באיזה סוג עקה, חלבון שומן או סוכר, מתבטא הגן HNGR. כיצד תוכל להוכיח זאת? בעזרת שימוש בגן מדווח, פלסמידים וחיידקים. אוקיי. אז בואו נענה. תשובה. אחד. שלב ראשון. מהגן המקורי HNGR1 יש לחתוך את הפרומוטור. הערה 1.1, פרומוטור זה מופעל כאשר יש עקת רעב, והוא גורם לביטוי הגן HNGR1. מה זה ביטוי גן? כשאני אומר הוא גורם לביטוי הגן, למה אני מתכוון? הגן מתחיל כאילו מתעתקים את הגן. מתעתקים אותו ומתרגמים אותו. מתרגמים אותו לחלבון, ואז הוא עוזר, החלבון הזה עוזר לשרוד. אוקיי. אז פרומוטור זה מופעל כאשר יש עקת רעב, והוא גורם לביטוי הגן HNGR1. אוקיי. סעיף הבא. את הפרומוטור משפטים לתוך פלסמיד עם הגן GFP שחסר לו פרומוטור. הפרומוטור של HNGR1 ישובט לפני הגן ל-GFP. מעבירים את הפלסמיד הרקומביננטי לתאי חיידקים. מעבירים את הפלסמיד הרקומביננטי לתאי חיידקים. מפצלים את החיידקים לשלוש קבוצות. קבוצה אחת. קבוצה עם עקת חומצות אמינו. אין להם מספיק חומצות אמינו. קבוצה עם עקה
לחומצות שומן, וקבוצה עם עקה לפחממות. הקבוצה שתדלק באור ירוק היא הקבוצה שהופעל בה הפרומוטור ל-HNGR1. אבל במקום לבטא את HNGR1, התבטא GFP. יש? כן. סיימנו כאן. אתם יכולים ללכת, מי שסיים להעתיק יכול לצאת. יש מצב בבקשה להעביר למעל התמונה. ברור. קצת למעלה, כן. זה? עוד לפני השאלה. לפני השאלה? כן, לפני התמונה, כן. אז אוקיי. בשלוש. בשלוש, בבקשה. אוקיי, תודה. תודה חנן, יום טוב. ביי, יום טוב, טוב גלי. ביי, יום טוב חנן. ביי ביי. בבקשה. ביי חנן. ביי ביי, אני אחזיר למטה, להחזיר למטה? תודה. כן. עד הסוף למטה? לא, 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 את הארבע. בסדר. אוקיי, אני אפסיק להקליד בינתיים.